יש פה את הנר שעווה שהדליקה הרבנית. יש עניין גדול בנר שעווה לכבוד הבבא סאלי, שזה היום הולדת של אשתי הרבנית. זכות הבבא סאלי יגן עליה ועליי ועל כל המשפחה ועל כל עם ישראל. ואני רוצה להגיד, התחלתי להגיד אתמול ולא הסברתי עד הסוף, שנתתי מתנה בושם לאשתי, ואמרתי למה בושם. אמרתי, כי בושם זה כמו הדסים שיש לזה ריח טוב. וריח טוב, הכוונה חז"ל אומרים, הלולב זה התלמיד חכם, זה הגבר שיודע תורה. הדסים זה מעשים טובים, זה לאו דווקא גבר. מי שעושה בזיכוי הרבים, כמו אשתי, ש24 שעות במסירות נפש, או לרוסיה ולכל עם ישראל, עובד בחינם, זה נקרא הדסים, שזה ריח טוב, ולכן מגיע לבושם. והשם יעזור שנזכה ביחד, האחדות אהבת ישראל, אהבת אמנים, שהלולב, מי שיודע ללמוד, והדסים, מי שעושה מעשים טובים, מזכה את הרבים, והאתרוג, שזה הצדיק השלם, והערבה, כל יהודי, כולם, שנהיה באחדות, ואז ונתתי שלום בארץ, אף אחד לא יכול עלינו. שעם ישראל באחדות, אף אחד לא יכול עלינו. השם יעזור, בזכות הבבא סאלי, לברך את אשתי הרבנית, שעד 120 פלוס חיי נצח נוכל לעשות דברים טובים. יהיה לנו בריאות והרחבת הדעת, ושפע ושמחה ושלום בית, ונוכל לעבוד ביחד למען עם ישראל וארץ ישראל, ונזכה לכל הישועות. אמן.